בבית אצלנו לא הייתה כל פרקטיקה דתית, לא קידוש, לא בית-כנסת. במקום שירי שבת היינו שרים סביב השולחן שירי ארץ-ישראל. גם במוסדות החינוך שבהם למדתי לא השלימו לי את החסר. כשבגרתי ונכנסתי לבית-כנסת הרגשתי בור על כך שאין לי מושג מה עושים פה, מה קוראים, מה זה כל התנועות האלה. הבנתי שכציוני עליי לחזק את החיבור למסורת. ביקשתי מאבי, זה היה זמן קצר לפני שנפטר, שנלמד ביחד את פרשת השבוע בערב שבת. התנאי שלו היה שנקרא גם שירה עברית. אז אחרי כמה פירושי רש"י קראנו גם את נאום תשובה לרב חובל איטלקי, ואחרי שסיימנו את הפרשה גם את בעיר ההרגה ועל השחיטה. ואין זה בא על חשבון זה. לא כולנו צדיקי הדור ולא כולנו תלמידי חכמים, וכך היה בעצם תמיד בעם ישראל. אבל את הבסיס, את הליבה, אנחנו צריכים לפחות לדעת, וחובה עלינו להנחיל. וזה לא משנה כמה מצוות אתה עושה או לא עושה, ואיך אתה שומר או לא שומר את השבת, שכל אחד יעשה כרצונו. זו דמוקרטיה. אבל בפרהסיה זו מדינה יהודית, והיא צריכה סממנים כאלה, שונים מכל מקום אחר בעולם. ועל כך גם תהא גאוותנו. מדינה שכשבאים אליה תיירים הם רואים שבת, בפסח הם מרגישים חג, בערב תשעה באב הכל סגור. פה זה לא אוגנדה. יש הרוצים להוציא מההמנון, מהתקווה, את המילה יהודי. המילה היחידה שכל יהודי בעולם מבין, גם אם הוא רחוק מאוד. יש מי שבזים לדגל, שמתבוללים, שחפצים במדינת כל אזרחיה ובביטול חוק השבות. ויש לומר בהוגנות רבותיי, זה חוק שמפלה בין יהודים ללא יהודים. צריך לומר את האמת. לאחרונה חלק מאיתנו אימצו דת חדשה, הפוליטיקלי קורקט. המצווה החשובה ביותר בדת הזאת היא להיזהר לא לדרוך על מוקשים. אז אני בדת הזאת כופר, ואני אומר בפשטות, אני אדם ליברלי, אני מאמין בחופש הפרט ובשוויון זכויות, אבל אני קודם כל יהודי.